השיר הולם בנו מההתחלה, ושיר מחאה כנגד חיים מלאכותיים, פלסטיים, דהויים, שטוחים. אבל כנגד מי השיר הזה? כנגד מי המחאה? הוא פותח במחאה נגד גברים. עיר צעצוע היא מכילה הרבה גברים צעצוע, אך די מהר מסתבר שהוא לא יהיה גם לנשים, גם לגברות צעצוע, וגם לכל בעלי המקצוע ולכל החיים שלנו בעצם. הכותבת כוללת גם את עצמה בצעצועים. השיר מעורר מחשבה כנגד העדריות, החיים הקונפורמיים, המקובלים, ההולכים בתלם, כנגד הממשל, העיריות, ההסדרים של חיינו שאנחנו רגילים אליהם. אבל עדיין אנשים הם בתחתית. אי השוויון גדול, אני מצטטת מהסוף. כך בעיר צעצוע חיה גם את צעצוע, זה את שהולכת ברחוב, עם הראש הלא נשי, הלא מתוק, הלא טיפשי. את נדרשת לפנות את הדרך, את שם, את צעצוע, לפנות את הדרך.